עכשיו יעלו שניים מהחוקרים היותר צעירים של, אחד אחרי השני כמובן, החוקרים היותר צעירים של פקולטה למדעי החיים, לשתף אתכם עם הדברים שנעשים כאן בפקולטה. הראשון, דוקטור ארז לבנון, אני חושב מייצג נאמנה את הגל החדש של האנשים והאיכויות שלהם, מכל הבחינות שרק אפשר לחשוב עליהם, שנכנסו בשער הפקולטה בשנים האחרונות. ארז חוקר את, אפשר לומר, את הגנום האנושי, גם היונקי. הוא התחיל את דרכו, אני חושב שהוא התאהב בתחום עוד שהוא היה בתואר ראשון. ארז עשה את התואר הראשון מהר במיוחד. הוא המשיך הלאה במרץ ועשה את הדוקטורט אצל פרופסור גידי רחבי, גם מהר במיוחד. ואז הוא יצא לפוסט דוקטורט באוניברסיטת הרווארד בבוסטון, ארצות הברית. שם הוא עשה את לימודי הפוסט-דוקטורט שלו אצל ג'ורג' צ'רץ', אחד מה, הייתי אומר, קובעי המדיניות במדע בעולם. והוא הגיע לכאן בשנת 2009, ומאז הוא עושה חייל. אז אני מתכבד להזמין את ארז. אני אדבר בקצרה, ממש בקצרה, כי יש ממש מעט זמן, על מהפכת הגנום שקורית עכשיו. כמו שאתם יודעים, יש מהפכה מאוד, מאוד, דברים מאוד דינמיים קורים בעולם הזה, וחלק מהאנשים פה קצת התנתקו מהמחקר הבסיסי בשנים האחרונות, אז התבקשתי לתת קצת עדכון למה מה קורה, מה ההתרגשות כל כך מרובה. אז קודם כל צריך להבין שלמרות שאנחנו תופסים את עצמנו בתור יצורים תאים, חלבונים, מערכות מורכבות, תכלס אנחנו יצורים של מידע. יש בתוך כל אחד מהתאים שלנו, מולקולה, את כולם מכירים, של DNA, שיש בתוכה סדר גודל של 10 בחזקת 9, 10 בחזקת 10 בסיסים, נכניס גם את ה-RNA. יש לנו 10 בחזקת 13 תאים בגוף, ככה שיש לנו, אם נחשוב על נוקלאוטידים בתור ביטים של מידע, סדר גודל של 10 בחזקת 22 ביטים של אינפורמציה אצלנו בגוף, אצל כל אחד מאיתנו. למען האמת הרבה יותר, אם אני נזכיר את זה במילה, יש לנו גם חיידקים, הרבה חיידקים בגוף. חיפשתי ומצאתי קצת באינטרנט שסדר גודל הזה זה בערך הנפח של כל האינטרנט, של כל המידע שנמצא באינטרנט. כל זה נמצא אצלנו בגוף בתור מידע. ומה הכוונה בתור מידע? באמת באיזשהו מובן נס טכנולוגי ממש יוצא מהכלל, זה היכולת להפוך את האינפורמציה הכימית, להפוך אותו לאינפורמציה דיגיטלית, לטקסט. פה אתם רואים קטע ממולקולת ה-DNA, שבעצם נמצאת בתור כמובן פולימר מאוד ארוך ומורכב, ואנחנו יכולים לקרוא את זה, אנחנו יכולים להבין, אנחנו יכולים ליצור מה שונה, אנחנו יכולים לחקור ובעצם להבין את התוכנה שנמצאת בלב כל אחד מהתאים שלנו, התוכנה שבעצם קובעת מי אנחנו, מה אנחנו, ולכל יצור חי שקיים בטבע. עכשיו, למה זה כל כך מרגש בשנים האחרונות? בגלל השקף הזה. בשורה התחתונה, כסף זה מה שקובע. אפשר לראות, אתם מכירים את חוק מור. חוק מור קובע את הקצב של בו מתפתחים המחשבים. שזה תחזית שמחזיקה כבר למעלה מ-40 ומשהו שנה. שבערך כל שנתיים יכולת החישוב מכפילה את עצמה פי 1.5. אנחנו מבינים, אנחנו רואים שמחשבים, הקצב שלהם והמחיר יורד כל הזמן, מתנים יותר טובים ויותר זולים. וזה כבר חוק טבע, אנחנו מכירים את זה. זה סקאלה לוגריתמית, סקאלה מעריכית, תראו מה קרה לסיקוונסינג. אנחנו מדברים פה שהיו תקופות שבהן היה יחידה בשנים ממש האחרונות, של ירידה של פי 10 בשנה בעלות. בעשר שנים האחרונות יש בערך ירידה של פי מיליון במחיר. תראו לעצמכם, הבניין הזה עלה 30 מיליון דולר. זה אומר שהיום, כשהתחילו לבנות אותו, זה היה המחיר שלו, היום היה אפשר לבנות אותו ב-30 דולר. זה מה שקורה בעולם של הגנום. ירידת המחירים היא פנטסטית. והיא מובילה לכך שלא רק יש הרבה דברים שאפשר, זה זול, אפשר לעשות גם הרבה יותר. ועם הרבה יותר יש הרבה דברים מה לעשות. אנחנו מדברים כבר על עידן היום, שבו עלות של ריצוף של גנום, תלוי כמה פעמים אתה מרצף את הגנום, כבר מגיע לסגר של 1,000, 2,000, 3,000 דולר היום, וזה עוד יורד. ויש עוד ירידה מאוד דרמטית שהולכת לקרות בשנתיים הקרובות. הטכנולוגיה שמובילה את כל הדברים האלה, הייתה הטכנולוגיה, הראשונה שתפסה תאוצה, זו טכנולוגיה של חברה בשם אילומינה, שבעצם
בלי להיכנס לפרטים טכניים יותר מדי, מאפשרת את הריצוף המוקבל. עד עכשיו אנחנו הכרנו ריצוף של סנגר, שלוקחים מולקולה, אתם זוכרים את זה בטח, לוקחים מולקולה דין האחת ומרצפים אותה. הטכנולוגיה הזאת המירה באיזשהו דרך מחוכמת את היכולת, במקום לרצף מולקולה אחת אחת, בבת אחת לרצף מיליונים בצורה מקבילה. אתם רואים שם את השקפים האלה, כל נקודה כזאת, ויש מיליונים רבים על שקף, מייצגת מולקולה DNA שמרוצפת במקביל. ואחר כך, וכל סלייד מייצג איזשהו שלב בריצוף, אחר כך אתה עושה, התוכנה מחברת את כל הסליידים האלה, אחד אחרי השני, ואנחנו יכולים לבנות, לקבוע את הרצף. טכנולוגיה היותר מתקדמת, שהוצגה רק לפני שנה, היא מאפשרת אפילו בלי פלורסנציה בכלל לרצף, רק על ידי זיהוי של המימן שמשתחרר ממולקולה, כשהפולימרז מוסיף נוקלאוטיד לאיזשהו מולקולה DNA. זה מכשיר הדור היותר חדש, בר אילן, פה בפקולטה, אנחנו הראשונים, ועד, כרגע בעצם היחידים בארץ שיש לנו את המכשיר הזה. באיזשהו מקום זה קצת אירוני, מי שמאוד קפץ מאוד מהר על המכונות האלה, הראשונות, הן כבר לא משתלמות היום לרצף בהן, הדור הקודם. פשוט המחירים כל כך ירדו, שעדיף כבר להשתמש בדור הבא, מאשר, ומי שקנה את זה מיליון דולר, קצת זהר. ויש מהפכה בפתחנו. דור חדש של המכונות החשמליות נקרא להם, שעומד לצאת ממש כל רגע, כבר יש שמאפשר ריצוף של גנום מלא תוך שעתיים בסדר גודל של $2,000, בכיסוי של 30 פעם. המכונה הזאת תהיה זמינה, תחשבו על זה, בטח בכל בית חולים אנחנו נדבר על המשמעות הזה. והדור הכי חדש עומד לצאת במהלך החורף הקרוב, זה כבר מתעכב, זה מולקולה, זה טכנולוגיה שלא צריכה בכלל ריאגנטים באופן עקרוני. DNA עובר מצד אחד של מברנה מצד שני, בגלל שיש שם הבדלים בתאינות החשמלית. בעל המברנה יש בעירות, חורים קטנים עשויים מחלבונים, שיש בהם חיישנים, שבסופו של דבר עוברים גם יונים ביחד עם מולקולת ה-DNA. מולקולת ה-DNA עובר דרך הבעריות האלה, הבערית פה, זה סינגל סטרנד DNA, תוך כדי זה עוברים יונים, והמכשיר יכול לזהות מה הפאטרן של הזרימה של היונים, ובעצם לדעת לפי זה איזה נקלוטין נמצאים כרגע בתוך הבערית. זה לא צריך שום דבר בעצם. בגלל זה זה הולך, הדבר הזה, אין פה ריאגנטים ביולוגיים, אין נקלוטידים. המחיר קרוב לאפס, תכלס. ככה נראית בכלל את הסיקוונסינג. יש כבר, זה דיסקונט קי, זה הגודל, זה מכניס תוך את ה-DNA, כל הפעולה החישובית נעשית על המחשב שלך, שאתה מכניס את המכונה. הדבר הזה, הפרוטוטייפ שלו כבר עולה, אפשר להזמין, עוד לא לקבל רק עוד כמה חודשים או שבועות בסדר של $2,000, ואנחנו כבר נמצאים שם. את העולם ממש עובר מהפכה מאוד דרמטית. אז מה אפשר לעשות עם כל הדברים האלה? אוקיי, לכאורה אפשר לשער שיש לנו, יש רק גנום אחד בכל התאים, לכל הבני אדם יש בערך אותו גנום, נו אז, מה צריך לרצף עוד ועוד? אז יש המון דברים, אני לא אכנס בכלל למחקר הבסיסי שהתגלה רק בגלל שריצפנו מספר גנומים, כמו העובדה שאתם מכירים שיש לנו בערך 20-30 אלף גנים בגנום, יש בערך 20-30 אלף גנים שבכלל לא הכרנו אותם לפני 10 שנים, מצורה של גנים לא מקודדים ל-RNA, שלא מקודדים לחלבונים, כולם נמצאים בגנום ואנחנו מבינים מעט מאוד מה הם עושים, חוץ מזה שהם מאוד מאוד חשובים. אז בואו נתחיל לדבר מה אפשר לזהות כשיש הבדלים בריצוף. אנחנו, אתם יכולים לראות, אנחנו לא לגמרי זהים. מסתבר שיש שונות בערך כל אחד ל-100 בסיסים. בערך יש נקודה שונה בבני אדם. יש בסיס שהוא שונה בערך, עשוי להיות שונה בין בני אדם שונים. אנחנו קוראים לזה סניפ, סינגל נוקלאוטיד פולימורפיזם, וזה בעצם נותן לנו תעודת זהות שמגדירה בצורה די חד ערכית את הגנום שלך. לא צריך לרצף בעצם את כל הגנום, מספיק לרצף את המקומות שבהם יחסית יש שונות. להתמקד בהם ולהבין הרבה מאוד דברים. כבר נדבר על הדברים האלה. במקביל, מסתבר שהשונות נובעת לא רק מנקודות קטנות שמבדילות בין בני אדם, אלא גם בין קטעים שלמים. יש אזורים שלמים בגנום שמוכפלים, שהם חסרים. אפילו יש כמה מקומות שגנים שלמים עוברים דופליקציה, ועדיין אנשים נורמליים, והתופעה הזאת מאוד לא נפוצה. זה אחד הדברים שגם התגלו ממש בשנים האחרונות, שהווריאציות יכולה להיות בהיקף הרבה יותר גדול. פשוט זה לא היה, הטכניקה לזהות את זה הייתה לא כל כך רלוונטית, רק מסיקונסינג. עכשיו דיברנו על את הגנום, מסתבר שיש לנו, אתם בטח יודעים, הרבה יותר חיידקים מאשר תאים בגוף שלנו, 20% בערך מהמסה שלנו זה חיידקים. כמות בסדרי גודל רבים מאוד של גנים שונים יש על החיידקים. רוב החיידקים שנמצאים בגוף שלנו, כמעט אנחנו לא יודעים שום דבר, כי לא יכולנו לעשות להם קלצ'רים, לא יכולנו לגדל אותם מתרבית, אבל אם אפשר פשוט לקחת
דגימה מהאור, מהמעיים, ולבדוק איזה חיידקים יש שם. ולהתחיל, כי די ברור שהאינטראקציות בינינו לבין החיידקים, יש להם משמעות מאוד גדולה בבריאות והחולי שלנו, וכאמור, לא ידענו לזה שום דבר. הטכנולוגיה מבשילה, היא מבשילה כבר, מאפשרת לעשות דברים ממש מאוד מאוד דרמטיים בעולם הזה. אפשר גם לראות דברים, מקומות, ללמוד על ההיסטוריה של הגנום בעצם, רק מהסתכלות במקומות שיש שוני. ואם רואים אזורים בגנום של קבוצה מאותו אזור, נראה שהשוני שם הרבה פחות ממה שמצופה, אתה יכול להבין שהיה שם איזושהי סלקציה חיובית. מה זה סלקציה חיובית? אזור שאין נטייה לשמור אותו באוכלוסייה. תחשבו על למשל דוגמה קלאסית, ואתה רואה את זה רק מהפאטרנים של הסניפים האלה. תחשבו על בן אדם לפני כמה אלפי שנים, בני אדם כמו רוב היונקים לא יכולים לעכל חלב מאיזשהו גיל אחרי גיל היענקות. אם מישהו מצליח כן לעכל הלקטוז של העובד, הוא פתאום יכול במקום ללכת ולצוד ממוטות, הוא יכול לגדל פרה בחצר ולקבל חלבון בצורה הרבה יותר זמינה. אנחנו יכולים לראות מקומות כאלה בגנום שהיה סלקציה לטובתם ולהצביע עליהם. אז למשל, גילו את האזורים שמעורבים בתהליך הזה, אזורים שמעורבים במקרה הזה, באיך לאוכלוסיות שלמות האור נהיה יותר בהיר ועוד דברים דומים. אבל זה לא, כל הדברים האלה גם מאפשרים לנו היכולת לרצף או למדוד את האינפורמציה הגנטית על הרבה מאוד אנשים, להתחיל להבין גם מחלות שהן לא מנדליאניות. אנחנו יודעים שמחלות מנדליאניות יש נקודה בגנום, היא אחראית למחלה, אבל רוב המחלות הקשות שאנחנו מתמודדים איתן הן מחלות מורכבות. ברור שיש רקע גנטי לאלצהיימר, לפרקינסון, לאסטמה, למחלות נפש למיניהם, אבל הרכיב הזה הוא מסוים, המחלה היא הרבה יותר מורכבת, והרכיב הגנטי הוא הרבה פעמים אפילו חלש מאוד, אבל ברור שהוא קיים. אם אתה יכול לקחת עשרות אלפי אנשים, ועושים את זה היום, עשרות אלפי אנשים שחולים בכרון למשל, ועשרות אלפי אנשים שלא חולים במחלה, ולחפש מה מאפיין, איזה סניפים מאפיינים את החולים לעומת הלא חולים, אתה יכול לקבל נקודות בגנום שיש להם משמעות למחלה הזאת. בדרך הזאת בשנים האחרונות התגלו, רק בגלל שטכנולוגיה הוזלה כל כך, הרבה מאוד נקודות בגנום שיש להם קשר מאוד משמעותי למחלות מורכבות. עד לפני שבע שנים ידעו ממש מקומות ספורים בגנום שיש קשר סיגניפיקנטי חזק בין וריאציה גנומית לבין מחלה מורכבת. היום אנחנו כבר מדברים, בדקתי את זה היום, על סדר גודל של כמעט 2,000 נקודות בגנום. 2,000, של כל אחד מאיתנו יש נקודות האלה בגנום, אבל 2,000 נקודות ווריאציות שהן נפוצות. כל אחד מהנקודות האלה נמצא בלפחות, לפחות לפחות אחוז מהאוכלוסייה, אבל בדרך כלל הרבה יותר. שכל אחד מהנקודות האלה, אם יש לבן אדם, הוא יכול לדעת אם יש לו סיכוי יותר משמעותי לקבל מחלה מהמחלות היותר מורכבות. אז כל זה נשמע בהתחלה במשהו מאוד מפחיד, אבל תזכרו שהדברים האלה עד עכשיו כמעט כולם הם רק ברמת המשמעות הסטטיסטית. למשל, נגיד שאסטמה סיכוי לקבל 1:50, אז אם יש לך בנקודה הזאת בגנום, T ולא C, אז הסיכוי הפך להיות 1:40. אז זה עוד לא משהו שמשנה חיים, אבל אתם יכולים להבין איך ככל שהמידע מתקדם, ככל שיהיה גם יותר ויותר אינפורמציה, ויותר מורכבת, אפשר לחבר כבר בין נקודות כאלה, וגם לרצף יותר לעומק ולראות כנראה מוטציות נדירות שנמצאות שם, ולקשר בצורה הרבה יותר חזקה למוטציות, למחלות מורכבות. לא רק למחלות אגב, מתחילים לזהות פנוטיפים, אם זה אינפורמציה גנום שקשורה אליהם, גם לפנוטיפים שלכאורה הם מאוד בנאליים, שאין להם משמעות תרפיות, קלינית משמעותית. יש אנשים שאחרי שהם אוכלים אספרגוס, יש להם ריח היום ונורא כשהם הולכים לשירותים. יש אנשים שמתעצ'ים, לדוגמה, כשהם יוצאים למקום, לשמש. בטוח שבאולם הזה יש אנשים כאלה. יש אנשים שיש להם שעבה סמיכה יותר באוזן, שעבה סמיכה פחות מאוזן. כל הדברים נשמעים קצת מגוחכים, אבל אנחנו יודעים איפה בגנום יש משהו שמעורב בפנוטיפ הזה. זה ההתחלה. הדברים האלה רק צומחים, וככל שיש יותר ויותר, ואתם ראיתם את הגרף המעריכי של העלות, זה, הדברים האלה הם ממש מעריכים, וגם מחזקים את עצמם, כך שנדע עוד הרבה מאוד פנוטיפים עם קורלציה לגנום. אז זה לא רק מעניין, זה גם מתחיל להיות קליני. זה, הבן אדם הזה, סטיב קווק, הוא אחד מהסלאב של הגנום, יש אוכלוסייה שלמה של אנשים שבדרך כלל ניצאו מחלת סיקוונסינג ואז ריצפו את הגנום שלהם. אז הוא הראשון שכבר קיבל דוח רפואי, מה המשמעות הבריאותית שלו, על סמך זה שריצפו את הגנום שלו. מסתבר שהוא מטפל בסטטינים, אתם יודעים, יש כל מיני חלבונים שמעכבים
שמטפלים בתרופות בציטוכרום פי בכבד, אז יש לו יותר עותקים, הוא מטפל יותר טוב בתרופה אחת, אחרת פחות. אז אנחנו יודעים שאנשים הולכים היום לבתי חולים, מקבלים תרופות, חלקם נפגעים מהתרופות האלה, רק בגלל אובר, למרות שהדוזה אמורה להיות תקינה, יש להם אוברדוז בשבילם, כי הם לא יודעים לפרק אותו מספיק מהר, וגם לחילופין. יש כאלה שהם סופר מטאבוליטים כאלה, שמפרקים את התרופות מאוד מהר. הבחור הזה כבר, וכל אחד מאיתנו בקרוב ידע את האינפורמציה הזאת. האם כדאי לתת לו מנה יותר גדולה של סטטינים, או לחילופין, וגם ועוד דברים. עכשיו, כל זה, דיברנו על סוג המחקר שקורה היום, שלוקחים 10,000 חולים במחלה מסוימת, בודקים האם מה שנקרא הג'נוטייפינג שלהם, מה שקראנו הבדיקה של הסניפים, אבל אנחנו לא יודעים הרבה יותר מעבר לזה, בגלל הדרך שבה הבירוקרטיה המחקרית עובדת, אנחנו יכולים לשאול רק את השאלה הזאת, אנחנו לא יודעים כלום על החולה או על האדם הזה בפרויקט הזה, חוץ מהעובדה שיש לו כרון דזיז או אין לו כרון דזיז. תארו לצלכם, היינו יודעים על כל אחד מהאנשים האלה, גם האם את כל הפנוטיפים האחרים שלו, היינו יודעים את הגובה שלו, את כל המחלות הנוירולוגיות, הפסיכולוגיות. אם היה לנו המון אנשים, יש לנו פייל מלא של אינפורמציה ואת כל הגנום, אפשר לקבל תמונה הרבה הרבה יותר משמעותית של הקשר בין הגנום לפנוטיפ. פרויקט שהתחיל לפני כמה שנים, Personal Genome Project, אנשים שתורמים שמים את כל הגנום שלהם פאבליק לגמרי, את כל הפנוטיפים, כולל בדיקות נוירולוגיות, סיטי, פסיכולוג, כל מה שרק אפשר לדמיין, הכל קיים באינטרנט. אגב, כל אחד יכול להירשם ולהתנדב לפרויקט הזה. ומטרה להגיע ל-100,000 איש שיודעים עליהם פשוט הכל. וההנחה היא שבשנים הקרובות נדע מזכות פרויקטים מהסוג הזה, פשוט אינפורמציה רבה מאוד מאוד. כמובן שהדברים האלה יש להם גם משמעות כבר אתית. אתם יכולים לחשוב על שאפשר לעשות, בואו נתחיל לחשוב על בדיקות הריון לדוגמה. היום אתם מכירים את המורכבות הטכנית ובדיקות מאוד לא נעימות שנשים בהריונות עוברות, לבדוק חששות שיש במהלך הריון. אתם יודעים שהיום כבר אפשר לקחת מבדיקת דם של האמא, בשבועות הראשונים של הריון, לרצף את הגנום של התינוק. זאת אומרת, אין שום טעם כבר, כל הבדיקות האלה חודרניות, שיסי שליה, טכנית כבר לא צריך לעשות אותם. זה עוד לא נמצא בשוק, אבל טכנולוגית זה כבר קיים. כבר ריצפו כמה תינוקות, את הגנום של התינוקות, רק מבדיקת דם של... יש כבר בשוק. לדאון סינדרום אתה מתכוון. אני מתכוון הכל, את כל הגנום של התינוק, לא רק דאון סינדרום. את כל הגנום. בסדר. אבל זה הפונקציה היעלות של הסיקוונסים. הדאון סינדרום, כן. ברור שהדברים האלה הם מאוד... מאוד דרמטיים. האתיקה נמצאת הרבה שנים מאחורה, ואתם יכולים לחשוב על למשל שבן אדם יכול לבחור, ואני מכיר חברה כזאת בארצות הברית שקמה, מישהו שיצא מאותה מעבדה שבה אני הייתי, שיקים חברה שהם לפני שאנשים שעוברים IVF בכל מקרה, אז יש להם כמה אפשרויות, יש להם בדרך כלל יותר מעובר אחד, לוקחים תא אחד מכל אחד מהעוברים, בודקים את הגנום שלו, במקרה הספציפי הזה בודקים רק למוטציות מנדליאניות ידועות, ואז בוחרים איזה עובר להשתיל להמשיך את ההיריון. דברים האלה, אין בעיה טכנית לעשות את הדברים האלה, גם אם דברים הרבה פחות... אתה לא רוצה שהבן שלך יהיה לו שאהבה שמיכה באוזן. דברים האלה אפשריים. אז תחשבו עד כמה הדברים האלה מורכבים, ובעצם איזה עולם עצום של בעיות אתיות פשוט נמצא, לא בעתיד, נמצא על השולחן כרגע, ואנחנו ממש... עוד דברים שעושים זה היסטוריה, להסתכל רק מהווריאציות בין אנשים, כי יש לך הרבה מאוד גנומים, אתה יכול לקחת שני אנשים, לרצף להם את הגנום או אפילו רק את האזורים הווריאביליים, ולקבוע את המרחק ביניהם, פשוט לשים אותם על איזשהו מרחב מתמטי, והמרחק ביניהם הוא כמרחק, אתה שם אותם על הגרף, כמרחק השונות הגנטית ביניהם. אתם יודעים שרוב האנשים, אלה שלא גרים בערים, פשוט חיים ונולדים, חיים ונפטרים בערך באותו כפר. זה מפה שעשו בכל הכפרים באירופה, אתם רואים, המרחק בין כל שתי נקודות זה מרחק הגנטי ביניהם. ותראו את כמה זה דומה, והצבע, אחר כך שמו אותו, זה מארץ זה הגיע. תראו את כמה זה דומה למפה האירופית. נכון שעשו פה כל מיני מניפולציות בשביל לראות זה יותר יפה, אבל אפשר לקבל הרבה מאוד אינפורמציה על ההיסטוריה, ויש מלא פרויקטים גם על ההיסטוריה היהודית למשל, על הרבה מאוד אוכלוסיות, אנחנו יודעים מאיפה הגיעו למשל, דברים לאחרונה, מאיפה הגיעו הבורג'ינים לאוסטרליה, ומאיפה הגיעו האינדיאנים לאמריקה, רק על ידי ריצוף של הגנום שלהם. וזה תחום היסטוריה, דרך DNA, תחום ממש ממש מרתק ומעניין.
אני אסיים ממש באיפה שלגנומיקה יש את המשמעות הכי דרמטית היום, זה כמובן מסרטן. סרטן בסופו של דבר זה מחלה של הגנום, מוטציות עם השורש של המחלה הזאת. יוצאים היום גנומים סרטניים בהיקף מאוד מאוד גדול, ככה נראה גנום טיפוסי, זה היה דרך ההצגה של האינפורמציה, ותחשבו לחשוב, יש פה המון המון אינפורמציה, מוטציות, re-arrangement, הכפלות, copy number variation. המחשבה הייתה שככל שירצפו יותר ויותר גנומים מאיזשהו גידול, אז אולי איזשהו תקווה שנזהה גנים שיש בהם מוטציות שחוזרות עצמם שוב ושוב ושוב, ואז נבין שזה זה גן שהוא מאוד חשוב לסרטן הספציפי הזה. המצב הרבה יותר מורכב, אין הרבה הרים כאלה, כמו פי 53, שהם נפוצים בהרבה מאוד גידולים, אלא יש הרבה מאוד גבעות. גנים שיש בהם קצת יש בהם הרבה מוטציות, אבל עדיין לא באחוזים מאוד דרמטיים. והתמונה שאנחנו רואים אותה היום יותר, זה שיש פסוויים ספציפיים לגידולים, וצריך שיהיה מוטציות במספר נקודות מפתח בפסוויים האלה, שהסרטן צריך שהם יופעלו יותר, או להפך לא יפעלו, אז התמונה היא קצת יותר מורכבת. יש כאמור הרבה מאוד גנים שיכולים להוביל לפנוטיפ סרטנית, אבל יש הרבה מאוד דרכים לפרוץ את המנגוני ההגנה של התא, ואני ממש מפשט פה בשתי מילים עולמות מורכבים. אבל מה המשמעות של זה בסופו של דבר? שאם פעם היה מגיע חולה, אדנוקרצינומה, והרופא המחליט איזה תרופה לתת לו רק על סמך איך שהוא נראה, איך הלחץ דם של הדם שלו, היום כבר יש בדיקות שעושים, בדיקות גנטיות, ויש תרופות שיעילות למי שיש מוטציה בקיירס, יש תרופות שהן יעילות יותר למי שיש לו מוטציה ב-EGFR וכולי וכולי, והבדיקות האלה חלקן כבר נעשות, כמה שבית חולים יותר כבר מחובר לעולם הגנומי, יותר ויותר בדיקות כאלה נעשות, והבתי חולים הכי טובים בעולם נעשים ממש הרבה בדיקות כאלה. גם תחשבו, התרופות, אלה שמתאימה לקיירס, אולי לא היה עובר ניסוי קליני, את האישור של FDA, אם היו בודקים את זה לכל האוכלוסייה, כי הוא עובד טוב רק על פלח הספציפי. אחת הדוגמאות הכי בולטות, זה גן שכן נמצא בו מוטציה שחוזרת על עצמה שוב ושוב, זה בירף ומלנומה, מוטציה שחוזרת על עצמה הרבה מאוד פעמים, ופיתחו תרופה ספציפית שעובדת נגד המוטציה הזאת. זו תרופה שהרבה מובנים, בשלב הראשון שלה נראית פילית. פה אתם רואים פצקן של חולה מלנומה גרורתי. אחרי התרופה, כאמור, ספציפית לגן, שאגב, בירף, המוטציה פה התגלתה בפרויקטי גנום של חיפשו מוטציות בקינה הזאת. תראו איך זה, יש ממש נהדר אחרי כמה, תקופה מאוד מאוד קצרה יחסית, כמה שבועות, זה הכל נעלם. הרבה הצער זה חוזר לעצמו מחדש, הגידול יודע להתמודד עם זה. אבל אתם יכולים לראות איזה אפקטיבי התרופה, והיא כולה לחלוטין תולדה של גנומיקה. זאת אומרת, נותנים אותה, גילו את הטארגט מגנומיקה, נותנים אותה רק למי שיש את המוטציה הספציפית, וגם הדור הבא של התרופות, שכבר אמורות לענות למצב שבו יש רמיסיה, מבוסס גם על הבנה גנומית. דוגמאות, דוגמה, אולי אני אסיים עם הדוגמה הזאת, זו דוגמה של AML, מגיע חולה ALM, AML, לרופא יש שני אפשרויות, לתת כימותרפיה או להשתות השתלת מח עצם. השתלת מח עצם זה משהו היום ונורא מבחינת הסיבוכים שלו, מבחינת הפרוצדורה עצמה, וכימותרפיה עובדת קצת הרבה פחות טוב. מח עצם לכאורה יעבוד, אם הוא עובד, זה... עכשיו, היום אין לרופא בקליניקה הרבה כלים להחליט אם ללכת על... כימותרפיה או ללכת על השתלה של מוח עצם. והוא עושה את זה על סמך ההבנה הקלינית שלו, יש כמה פרמטרים יחסית גנריים. במה שנתיים האחרונות יש ים של מוטציות שמסתבר שאם יש את המוטציה הזאת, הסיכוי לכימותרפיה שתעבוד הוא הרבה יותר דרמטי. אם יש את המוטציה הזאת ואו הזאת או לא הזאת, הסיכוי לכימותרפיה לעבוד הוא מאוד מאוד קטן ואין ברירה וכדי ללכת למוח עצם. ככה שבעצם העולם של כל התרפיוטיקה, כל העולם הקליני עובר יותר ויותר, וזה משהו שקורה. רואים את זה כבר בעין, אפילו בארץ, רואים את הניצנים הראשונים, ולא שבארץ כבר מפגרים יחסית לעולם, פשוט התחום הזה עשה קביצה קוונטית ממש כזה בתקופה ממש אחרונה, והעולם הקרוב הולך להיות מאוד מאוד מבוסס גנטיקה. אז ביקשו ממני גם להזכיר שיש לנו פה בפקולטה תוכנית שיועדת לרופאים ואולי גם לחוקרים שרוצים להתעמק יותר בתחום הזה, אבל זהו בעצם. יש שאלות או שאלות או שאלות?